רוצה מנה של החצות, עוד אין בדח בהסעות. בוא נמריא עוד שנייה, נכנס המזג, ובקצם יש עד מטלס, שואב הכל אל הכונס. בתל אביב יש פינת גורדון הרצברג, אני לא בטוח בנחיתה, ההנהלה אותי כונסת, סביב ללכת. ורוח באה מן הים, 1-5 מסלול קטן, לא נכנס בסוף לרשת. היא מקפיצה ומרקדת, איך היא מתנהגת הציפור. איזו ציפור, כנסי כבר לאמבטיה, קנגרו לו באוסטרליה כשהיא משתוללת הציפור. איזו ציפור, אני לוחדת כמו שליפור. שקמם אחרי חצות, צילום אוויר על בחורות. העסק לא נמתח מסכלת, והדירקטור הוא קטן, הבטר לא נדלק בזמן, ומעל 90 היא מתנתקת. אני לא בטוח בתותח, הנהלה אותי כונסת, מפנה לו בטן. פיצה ומרקדת, איך היא מתנהגת הכוונת. אני בשוק, עוזב בטווח 3 ומהירות סגירה בינינו לא נשלטת, זה יוצא קרוב. אוי איזה חום, זנב קרוב, זה לא המרה שבא עם הוותיקים בכלל לא תעשה טוב. אוי איזה ברוך, נתקענו עם החבר'ה, 2 עץ ו2 עית, זה מתכון בטוח לאסון. איזה אסון, נוציא מבט ביום ראשון, נוציא מבט ביום ראשון.